אבל אני שמח לפתוח את המושב השני המוקדש ליצירתו הגדולה של אבי גינסבורג. נחת רוח הייתה לי לראות אולם מלא במושב הראשון. זה ספר נכס צאן ברזל של מדעי היהדות, מפיו אנו חיים מדי יום, והרבה מאוד מאמרים נכתבו דרכו ובזכותו, והרגשנו שמחויב המציאות לכבד את הספר ואת האדם במושבים ראויים. ולכן אני שמח שבמושב הזה יש לנו אנשים שמתמחים ביותר בחקר האגדה, שרק הם מסוגלים להבין ולהעריך את המפער הזה, כפי שהיו גם במושב הראשון. אז אני שמח לפתוח את זה עם הרצאתו של יעקב אלבוים, המהפכה השקטה, אגדות היהודים לוי גינסבורג וספרות הילקוטים העברית. בבקשה. בוקר טוב. אני ודאי אומר כמה דברים שכבר נשמעו, אותם דברים כלליים על אגדות היהודים, אבל אני חושב שאולי יהיה בהם קצת, גם בדברים הכלליים שלי, אולי יהיה קצת בנותן טעם אחר בדברים, ומי שאוזנו קרויה גם לדקויות, אז הוא ישמע כמעין תגובות והערות. יחיד במינו הוא אגדות היהודים. בנוסף להיותו האנתולוגיה המלאה ביותר על המקרא כסדרו המצויה בידינו, הוא מדריך שאין שני לו בכל הנוגע למסורות שעל המקרא, המסורות הסיפוריות, מסורות שזמנם הוא מימי הבית השני ועד לשלעי ימי הביניים. דיברו על ההתחלה, אני קצת מושך את זה קדימה. ובכך הוא שונה מכל קודמיו בסוגתו בז'אנר של ספרות הילקוטים העברית, אם נעבור למינוח העברי המסורתי, ילקוט. לוי גינסבורג, בעל החיבור, ניגש למלאכת חיבורו כחוקר ספרות האגדה ושלוחותיה וכפולקלוריסט, וכוחו כחוקר שהצטרף ליכולת המוכחת שגילה במעשה השזירה של מקור במקור, על הצד הזה עדיין לא שמענו, הטקסט עצמו מה טיבו, הופך, באמת הספר הוא בקריאתו, אני חושב יותר, זה נשמע יותר טוב בעברית, באנגלית מאשר בעברית, הוא גם יצירה ספרותית מרשימה, בנוסף להיותו מחקר בעל ייחוד, שאי אפשר שלא יהיה מונח לפני כל חוקר של המקרא, של האגדה, של המדרש ושל היצירה העברית הנקשרת למקרא ולכל מה שנכתב בזיקה אליו גם בדורות הבאים. וכתבע הדברים אנחנו קוראים, מהרערים על הדברים, וכך טבעו של ספר חי. לאגדות היהודים ולדרכו של לוי גינסבורג במלאכתו אחזור מיד, אולם כדי שנראה ונדון בפועלו של המחבר באמות המידה הראויות ומתוך פרספקטיבה של ספרות הילקוטים העברית, אני רוצה לומר כמה דברים כלליים על היצירה האנתולוגית בכלל בתחום ספרות האגדה. נקל להבין שאין מטרה אחת לכלל היצירה האנתולוגית של ספרות חז"ל, וגם ראוי שנזכור שאין העשייה בז'אנר הזה, בסוגה הזאת, עשייה נמשכת, רצופה. כבכמה תחומים אחרים השעונים על ספרות חז"ל, כמו למשל בפרשנות המקרא סמוכת ספרות חז"ל, או ספרות הדרשה והדרוש, המלווים בהתמדה את ספרות המקרא למעלה משנות אלפיים. היצירה האנתולוגית צצה בזמנים מסוימים ונעלמת באחרים. מאות שנים חולפות בין תקופת היצירה של האגדה, גם זו המאוחרת, ועד עלייתה של ספרות הילקוטים המובהקת.
אני לא נכנס כאן לשאלה עד כמה ספרות האגדה בכללה יש באופי ילקוטי לכתחילה, שהיא שאלה נכבדה שבוודאי אפשר היה לדון בה הרבה. ושוב, מכל מקום, חולפות מאות שנים מאז סיומה של תקופת היצירה העיקרית בתחום ספרות הילקוטים, שבהכללה גסה כלשהו, ניתן לומר שהיא פרי המאות הי"ג והי"ד, שבה קובצו הילקוטים הגדולים, ילקוט המחירי של רבי מחיר ברבי אבא מרי, החיבור המכונה תלמוד תורה של רבי יעקב סקלי, והילקוט החשוב מכולם הוא ילקוט שמעוני. מאז ועד לתקופה הבאה, שבה יש שוב גילויים של יצירה בתחום זה, חולפות מאות שנים, וכשהיצירה האנתולוגית מתחדשת, מופיעים ילקוטים מסוג שונה. זה מתרחש במאה ה-17, וזמן חיבורם של ילקוט ראובני וילקוט חדש, שהמחקר כלל לא נתן את דעתו לדון בהם, ושארחיב מעט בעניינם בהמשך. אפשר שצריך בהקשר הזה היה לומר גם משהו בעניינו של לני יעקב, שקדם להם במעט, ועל הקשריו עם הספרות הליקוטית שעל המקרא, והוא קשור בדרכים מסוימות, אבל זה כבר חריגה מדי גדולה. מכאן ואילך ועד לעת החדשה, שוב חלה הפסקה בחיבור הילקוטים, עד לזמנם שילקוטים המודרניים, שהבולטים שבהם הם האנתולוגיות של מיכה יוסף ברדיצ'בסקי, ממקור ישראל, וצפונות ואגדות, שנכתבו במקורם בגרמנית, ולא, אולי לא בכדי, ולצידם ספר האגדה של ביאליק ורבניצקי, והנדון כאן אגדות היהודים של לוי גינסבורג, שאני רואה אותו כשייך לכל החטיבה הזאת. יש להודות שדברי ההכללה שנקטתי אותם, הבנויים על ציור של התפתחות ליניארית של תחום יצירה זה, דהיינו של תחום היצירה הילקוטית, והמאחרים מאוד את זמן ראשיתה של הסוגה, אינם מדויקים. ידועה קביעתו של מורנו פרופסור אורבך במה שנוגע לטיבו של פתרון תורה, שהוא לדבריו ילקוט, ואת זמנו הוא קובע למאה השמינית, או כשהוא מדקדק יותר, הוא אומר לא לפני המאה השמינית. והנוכחים כאן ודאי תמו שלא הזכרתי את מדרשו של רבי משה הדרשן, החכם הידוע מנרבונה, בין המחצית הראשונה של המאה ה-11, שלפי מה שעולה ממה שאנו יכולים ללמוד מבמדבר רבה א', דיינו המדבר הבא על פרשות במדבר ונסו, ממדרש אגדה ומבראשית רבתי, יש במעשה היצירה שלו סימנים מובהקים, לכאורה או לא לכאורה, של ילקוט. וכיוצא בהם יש גם סימנים מעין אלו בספרו של רבי טוביה ברבי אלעזר, לקח טוב, וכן בחיבור הנמשך אחריו הוא שכל טוב של רבינו מנחם ברבי שלמה, שכתיבתו נסתיימה, וכאן אנחנו יודעים תאריך מדויק, בשנת 1139. אכן, אף על פי שאין לצייר את ראשיתה של ספרות הילקוטים ככזו שבאה בהכרח לאחר שפסק מעיין הנביאה של ספרות האגדה, שגילויה המאוחרים נמשכים והולכים עד לתקופתם של כמה מן החיבורים שהזכרתי זה עתה, עדיין נכון לומר שיש הבחנה ברורה בין המדרשים המקוריים ובכלל זה המאוחרים לבין הילקוטים. המייחד את ספרות הילקוטים הוא כמדומה בכך שהיא מודעת להיותה תניינית, שהיא עושה שימוש בטקסטים שהם כבר חתומים בעיקרון, מקובעים בענייניהם ובעלי סמכות. וגם כשהמלקטים מרשים לעצמם עם הרבה, עם מעט, לשנות מן הנוסח המקורי, הם רואים את דברי המקורות שמהם הם שואבים את דבריהם כמקור שאין לפגוע בעיקר שבו, בתשתיתו העניינית. במילים אחרות, הם נוטלים לא פעם רשות לעצמם לשנות את הנוסח, לקצר את הלשון, להרכיב מחדש מאמר לאחר שעבריו פורקו. כך נוהג גם בעל ילקוט שמעוני, שנתפס בעיני רבים כשמרן שבין בעלי הילקוטים וכזעיר, וכמישהו זעיר מביניהם. אבל כל בעלי הילקוטים מדגישים בדרכים שונות את העובדה שהבעלות על המקור אינה שלהם, ושחובה מוטלת עליהם לשמר את הטביון המקורי, יהיה מה שיהיה, של הדברים.
בילקוט שמעוני או בילקוט המחירי נותנים המלקטים סימן במקור באמצעות ציון מפורש של שם החיבור ממנו ציטטו במרכאות או בלא מרכאות. ובכך, אם כלא רק בזאת, נבדלת דרכם מזו של בעלי המדרשים המאוחרים כתנחומה או סדר אליהו, שבתודעתם העצמית, עד כמה שניתן לעמוד עליה, הניסוח המחודש של המקורות הקדמונים מעביר מעצם המעשה את הבעלות עליהם לידיהם ומפקיע את שטר הקניין של הראשונים מהם. אחר דברי סיוג אלו, אחזור מעט לעניינים של תולדות הסוגה. כאן יש לומר שאין ספק שאין מניע אחד ואין מטרה אחת לכל בעלי הילקוטים לכל דורותיהם. אבל בוודאי שניתן לומר שיש גם רצונות משותפים המפעילים את כותבי האנתולוגיות של כל תקופה מתקופות היצירה בתחום זה. הראשונים בין בעלי הילקוטים, אילו היו כותבים הקדמות לאנתולוגיות שלהם, קרוב לוודאי שהיו חוזרים בכל בכל על דברים מעין אלו שכתב בעל ילקוט המחירי, ואני מצטט. ואני לא מחוכמה אשר בי ודעת ותבונה אשר בליבי חיברתי הספר הזה. זה לשונות שגם ליברמן, כשהוא מדבר על בעיה הילקוטים, הוא זכר אותם. ולכן בפולמוס הקודם, אם הוא אמר דבריו ברצינות או שלא ברצינות, אני חושב שהוא היה לו, יש לו דעה מאוד מסוימת על כוחם של בעלי ילקוטים. זה הוא מגלה במדרשי תימן שלו. בכל מקום, בעל ילקוט המחירי באמת מצטנע והוא אומר, לא מחוכמה אשר בי ודעת ותבונה אשר בליבי חיברתי הספר הזה, ולא לכבודי עשיתי ולא לכבוד בית אבי, כי המלאכה הזאת אין בה להתגדר, להשתבח ולהתפאר, כי אפילו תינוקות של בית רבן יעשו. כי מה בסך הכל אתה צריך לאסוף? לשים מאמר ליד מאמר, סיפור ליד סיפור, ואין איש בארץ אשר לא יעשה כמוה. אבל עיקר מחשבתי ותכלית כוונתי להועיל לאיש אשר כמוני, עם היות שאפילו החכמים ימצאו בו נחת לפעמים, כי המדרשות והאגדות מפוזרים ומפורדים אינה ואינה, ורובם אינם נמצאים במקומם, ובתרדת ליבם בתלמוד, בדינין, באסור ובמותר, לא ימצאו ידיהם לאלתר המדרש הנדרש בכל פסוק ופסוק כפי הצריך להם. והספר הזה יהיה להם אבוא לבוא, עד תכונת מחשבתם וכוונתם. ההקדמה הזו חביבה עליו, הוא חוזר עליה בקבצים שונים שהוא חיבר. יש בוודאי שהיו מוסיפים ואומרים שהם באו גם לסייע בידי אלו שהן הספרים, שהם אותו זמן בכתובי יד, והספרים אינם מצויים תחת ידם, ויש היו מביאים טעמים מורכבים יותר, ובוודאי בעלי הילקוטים שמגמה פרשנית מובהקת מלווה את עשייתם. ההכללה על בעלי ילקוטים היא הכללה גדולה מדי, כי הרי יש ילקוטים, יש המחלקים אותם לבין ילקוטים ביאוריים, לילקוטים לא ביאוריים וכדומה, כמובן אני לא יכול להיכנס לעניין הזה. פועלם של הראשונים, ובראשם כמדומי ילקוט שמעוני, סיפק ככל הנראה את הרבים. השפעתם של ספרים גדולים היא השפעה נמשכת. וכלל זה נכון כמדומה לא רק ביצירות של הלכה והגדה, אלא גם במחקר. ואחרי שנכתב ספר, הוא מטיל את חותמו להרבה שנים. אם אכן הוא ספר של בעל חשיבות. ועד שלא נוצר צורך גדול או שמשתנות תפיסות היסוד, חיותם של חיבורים מקיפים מתקיימת לה לאורך זמן. ילקוט שמעוני, או כמו שהוא מכונה על ידי מאות חכמים בימי הביניים, מדרש ילקוט, כינוי שבוודאי יצא ללמד, או אף סתם הילקוט או ילקוט, סיפק את כל צורכיהם של אלו שחיפשו דברי מדרש על המקראות, מבראשית ועד דברי הימים. כל זאת בוודאי עד השעה שהשתנה הרכב ארון הספרים היהודי המחייב, אם לא לדעת הכל, בוודאי לדעת רבים מן היוצרים. כוונתי לשעה שבה הורגש ההיעדר של אזכורים שמקורם בספרי מקובלים ובראשם הזוהר בילקוטים המצויים.
זו הסיבה לחיבורם של שני ילקוטים הבאים למלא את החסר הזה שכבר הזכרתי אותם בדרך העברה. האחד ילקוט חדש, הידוע גם בשם ילקוט הישראלי, נתפס לראשונה בלובלין בשנת תח, דהיינו 1648, והוא ילקוט הבנוי בסדר ערכים, שמחברו היה רבי ישראל ברבי בנימין מבלזת, נפטר במחצית המאה. בהדפסה הראשונה המחבר העלים את, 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 את שמו מן הספר, מסיבות שצריך עוד לבררם. והוא ילקוט, כפי שאמרתי, שבנוי בסדר ערכים. האחר הוא ילקוט הראובני, לרבי אברהם ראובן בן יהושע, או אשקי, שזה כינוי של יהושע. הוא חי בין השנים 1605-1673, וזהו חיבור שנתפס בשני אופנים. בשנת תח, דהיינו 1660, לפי ערכים, וכ-20 שנה אחר כך, בשנת תמ"א, 1681, הוא נתפס לפי סדר החומש, שכונה כדי להבחין אותו מן הקודם, במהדורות המאוחרות, ילקוט ראובני הגדול על התורה. אין לילקוט חדש הקדמה משל המחבר, אך הרחבת העירייה שלו לעומת ספרי הילקוטים הקודמים עולה יפה גם מלשון השער. ואקרא קצת. ספר ילקוט חדש, כך כתוב בשער של דפוס לובלין של שנת זאת, דהיינו תח 1648. ספר ילקוט חדש, והוא נלקט בלשון מפורש ושום שכל מכל ספר. זוהר הגדול וזוהר חדש ותיקוני זוהר ויונת אלם, זהו ספרו של רבי מנחם עזריה מפנו, וספר הכוונות, זהו ספר המיוחס לארי, ועשרה מאמרות, זהו שוב ספר של רבי מנחם עזריה מפנו, וגליה רזה וצפונות, גליה רזה היה מונח לפניו רק בכתב יד, נתפס כ-200 שנה מאוחר יותר, כל מה שניתן לידרש ברבים, ואין לנו עסק בנסתרות, גם חידושי מדרשים הנמצאים בגלנטי, זה הוא כאן מתכוון לספר כל בוכים של רבי אברהם גלנטי, ובמגלה עמוקות שרבי נתן שפירה, וחידושי עניינים מספר חסידים, הוא הולך מבני זמנו אחורנית, גם מדרשים תמוהים מילקוט הגדול, שזה ילקוט שמעוני, ופרקי רבי אליעזר, והוא נקרא ישראלי. זו אינה רשימה אקראית, אני לא רוצה להיכנס לה, של הספרים האלה, חכמי המאה ה-17 וה-18, אלה כנראה היו הספרים שהיו מונחים תדיר על שולחנם, וציטטים מן הספרים האלה מופיעים כמעט בכל חיבור בפרשנות המקרא, בפירושי מסכת אבות, ובספרי הדרוש שלהם. דיינו כאן הוא ממלא איזה מין צורך נדרש לספק איזה מעין תקציר של אותה ספרייה חדשה שאיננה יכולה, נמצאת לו בתוך הילקוטים החדשים, והוא זקוק לה. סקירה מלאה יותר של מקורות של החיבור הזה, ואני לא אכנס לזה, יש בהקדמת המביא לבית הדפוס, שאלה, ומי שיצא לו יעיין, ועל החיבור, כדי לדעת על מקומו, אולי כדאי להזכיר שהדפיסו שני אנשים ידועים, רבי נפתלי ברבי יצחק כץ, שהוא נכדו של המהר"ל, אני כבר קצת נמצא בשבוע הבא, ורבי יהושע אשל של הבקיעים בתולדות רבני פולין, הוא המכונה רבי אשל. לילקוט השני, ילקוט ראובני, נמצאת הקדמה, שבה אמנם המלקט אינו מונה את חיבורי הקבלה, שמהם ציטט לצד מקורות מן המדרשים המקובלים. כמה זמן יש לי עוד? מתרווח. אוקיי, אז אני מתרווח.
אבל הוא מספר בעל התחבטותו, ואני מצטט, לפרסם דברים עתיקים המחוסים מבני אדם, אשר הראשונים תקנו אותם לומר בחשאי, כי לא כל הרוצה ליטול את השם יבוא ויטול. והיה הדבר מוטל עליי בספק, נמרי או לא נמרי. אבל הוא החליט, אני כאן מקטע, עד רבה, נגד מלאכים ולא אבוש, וישרים דרכי השם, וצדיקים ילכו בם וכולי. ולהלן הוא קושר בין שם החיבור להחלטתו לגלות דברים שאין מגלים אותם אלא לצנועים, וכך הוא אומר, ואני מצטט, וקראתי שם הספר ילקוט ראובני בגימטריה, בזה אני מזכה לרבים. אם יש לכם אחר כך פנאי ואתם מהירים בחשבון, תראו את זה. והוא אומר שעלה למספר מכוון. אני בדקתי את החשבון, אבל כדי שהגימטריה תעלה יפה, צריך היה לקרוא ילקוט הראובני. הוא תמיד נקרא ילקוט ראובני. אבל לצורך, כשרוצים גימטריה, תמיד אתה מוצא דרך. שני החיבורים האלה כנראה מצאו להם קוראים מרובים בתקופתם. ילקוט חדש נתפס עד סוף המאה ה-17 חמש פעמים. הדפסתו הראשונה, אם אתם זוכרים, הייתה בשנת 1648, תוך 50 שנה, עוד חמש פעמים. ילקוט ראובני נתפס עד 1712, ארבע פעמים, והרבה מכאן אחרי כן. השלמה לילקוט חדש, שכונתה בשם שכחת לכת, שכחת לקט, כל השמות הם שמות יפים, נערכה בידי רבי נתן בן יצחק יעקב בון, ונתפסה ארבע פעמים עד סוף המאה ה-17. דפוס ראשון בפראג 1652, ואחר כך היא נצטרפה לילקוט השני. היא איבדה את מקומה בילקוט הראשון, והלכה והצטרפה לילקוט השני. כל הסקירה הזאת אני צריך אולי להעיר עליה. מה, למה עשיתי? למה תיעלתי את דבריי אל המקום הזה? הרחבת הדברים על ילקוט חדש ועל הילקוט המשלים אותו שכחת לקט, והפירוט בעניינו של ילקוט ראובני, שהם בעליל ילקוטים שונים מן האחרים שהוזכרו בדבריי, מוליכה לכאורה את הדברים אל הקשר אחר, לעניינם של ספרי עזר לפרשנות המקרא או ספרי הדרכה לדרשנים. אבל אם נרצה לדמות את אגדות היהודים או את האנתולוגיות של ברדיצ'בסקי ואת ספר האגדה לילקוטים שלפניהם, נמצא שלא הדוגמה הנקייה של ילקוט שימוני או של הילקוטים הימי ביניים עם אחרים שהזכרתי וגם כאלה שלא הזכרתי, כגון מדרשי תימן, מדרש הגדול, מדרש החפץ, שלהם יש תווי הכר מיוחדים, ואני לא מכניס את עצמי לדון ביניהם. השאלה עד כמה הם גם ילקוטים מדרשיים ומה קורה בהם, כי מדרש בלשון התימנית איננו מה שאנחנו חושבים שהוא מדרש. וברור שלא הדוגמה הזאת של הילקוטים הקלאסיים עמדה לעיני המלקטים החדשים, אלא גם ספרי לקט שאינם צועדים בעקבות פסוקי המקרא, אלא בוחרים להציג את נושאה ונושאים הקשורים להם. ובאמת גינסבורג, שראה בבקיאותו את כל השייך למה שהיה עניינו, מזכיר בהערות את ילקוט חדש, אמנם מעט, והרבה יותר את ילקוט ראובני. דהיינו, הדוגמאות האלה זה לא המצאה שלי, שזה באיזשהו מקום היה כנגד עינה, וגם דוגמה זאת ריחפה, כשכל ספרי הדורות ריחפו ודיברו אליו. מכאן להערה נוספת שאני בא להסביר את הדילוג שעכשיו אני רוצה לדלג לתקופה המודרנית. פה אני לא כל כך בטוח. עד מה שאמרתי עכשיו יש לי ידע ביבליוגרפי מסוים. מכאן אני לא בטוח שמה שאני אומר, דהיינו שאין הוא נכון, אין לנו רישום ביבליוגרפי שיטתי וממצא של הספרות הילקוטית, ויכול להיות שמשום כך נעלמו חיבורים חשובים מעיניי. אבל נדמה לי שלמרות הזהירות הנדרשת, יהיה נכון לומר שמן המאה ה-17 ועד לתקופה המודרנית לא נוצרו ילקוטים שהשאירו חותם של ממש על התפתחותה של הסוגה הזאת.
ודאי מישהו ישאל, ומה היא מעם לועז? ובכן, מעם לועז של רבי יעקב קולי, שנתפס במאה ה-18, ושל המחבר הזה יצא רק עד על ספר בראשית וספר שמות עד פרשת תרומה, הוא יוצא, לדעתי, יוצא מן הכלל המעיד על הכלל. אני אולי רוצה, צריך עוד להעיר הערה קטנה, אמרתי שאין רישום ביבליוגרפי, אבל יכול להיות שכאן לא דייקתי. מי שמתעניין בסוגה המוזנחת הזאת ורוצה ללמוד על ספרי הילקוטים, אז יפנה למה שכתב שי עגנון בהקדמתו לאתם ראיתם, שאותה כינה מעשה הספר. הקדמה זו וגם מעשה הספר גופו, דהיינו שיטת קיבוץ הדברים ובקובץ האח ימים נוראים, שהם אנתולוגיות בעצם, הם ממתינים לבחינה שיש בה חשיבות לגופם של דברים, דהיינו לזיקה שביניהם ליצירה המקורית של עגנון, אבל מהם גם יוצא אור חוזר על פועלם של בעלי הילקוטים החדשים. אני מתקרב סוף כל סוף לגדות היהודים. כיוון שמצופה ממני שאגיד מספר דברים על דרכו של לוי גינסבורג, אני מבקש לסכם בקיצור מה שאני רואה כעיקר. ואפשר שאין חידוש גדול באזכור ובציטוט בגוף הטקסט של אגדות היהודים של מוטיבים שעלו בראשונה בחיבורים פרשניים ימי ביניימים כספרי בעלי התוספות, ומביא מדעת זקנים והדר זקנים, מן המסורת הספרדית, מדברי רבי יהושע בן שואב, מצרור המור של רבי אברהם סבא, שבפירושו יש שפע של מדרשים שאינם ידועים ממקור אחר. אבל יש בוודאי חידוש בהחלטתו של גינסבורג לצטט קטעים ארוכים מתוך ספרים שסמכותם בעיני רבים רופפת, או שהמצוי בהם הוא בבירור עיבוד של מקורות ראשונים. כאן אני אזכיר שתי דוגמאות. הוא משתמש הרבה בספר הישר, ומכיוון שהוא מחפש את הסיפור הרצוף, ספר הישר משרת אותו בזה. אבל ספר הישר אולי הוא חיבור מופלג, חדש למעשה. יש הטוענים שזמן חיבורו סמוך לזמן הדפסתו, דהיינו בראשית המאה ה-17, הוא נתפס בוונציה 1625, והוא גם מזכיר עוד ספר שאולי בעלי ילקוטים קודמים היו זהירים ממנו, את אלפא בטא דבן סירא, שליברמן כידוע קבע לגביו שמעולם לא נחשב ספר זה המלא ליצנות וניבול פה לספר בר סמכה. וכמובן שמענו מה ששמענו קודם על השימוש הנרחב שלו בכל הספרות החיצונית, שהוא מכליל אותו בתוך יצירה גם שהיא גם פונה פנימה ולא רק החוצה. זו השאלה למי הספר הזה פונה, וזהו כמובן חידוש גדול. אבל יש בו עוד דבר עוד דבר חדש, והוא החלק הזה שאנחנו הרבה פעמים אנחנו שוכחים אותו. זה החלק הסיפורי, המצע של הספר כסיפור רצוף של המאורעות מהבריאה ועד מרדכי ואסתר. ואת אבני הבניין, וזהו החידוש, הוא לוקח מטקסטים שאותם הוא צובר מתקופת זמן של כ-2,000 שנה. הוא לא נרתע פריורית ממקור מצוי כלשהו, הוא לא מעדיף, בגוף הטקסט עכשיו אני מדבר, לכתחילה איזו שהוא, אין לו איזו תפיסה עקרונית על מה שמוסמך ועל מה שלא מוסמך, דהיינו, התחלתית, מראש. הוא לא, למשל, חושב שתמיד מקומו של מאמר תלמודי הוא ראשון, כמו השיטה שהייתה מקובלת מאז שקבע רב אייגאון שהנמצא בתלמוד מוסמך יותר מכל מה שאינו נמצא בו, שזו גישה שגם היא הרבה פעמים, אתה רואה אותה חודרת אל הילקוטים וקובעת את דרכי האיסוף שלה.
וכמובן הוא גם לא הולך הפוך, כמו שכמה הקולגים שלנו, החוקרים, בוודאי היו הולכים ומביאים קודם כל את מה שיש במקורות הארץ ישראלים, המשובחים, הטובים, היוקרתיים, ואולי היו מגיעים כאיזושהי השלמה ובדלת ברירה לטקסטים ימי ביניימים מאוחרים. הטקסט הזה גם צריך לראות אותו כיצירה לעצמה. אני לא מניח שגינסבורג, ואני נראה בבירור, הוא לא רצה שהטקסט עצמו ישמש רק כקולבים לתלות בהם את ההערות שלו. גם בזה הוא ראה. גינסבורג רצה להעמיד סיפור נמשך איפה, רצוף. אני ממש מסיים. בהצגתו של הסיפור על רקע הספרות האנתולוגית, חסרים שני פרקים רבי חשיבות. האחד, פרק על האנתולוגיות של המאה הקודמת, להגדה ומקומו ביניהם. רוצה לומר השוואה בין מה שבינו לבין ספר ההגדה, ואולי מעניינת יותר ההשוואה אל דרבון יודס של ברדיצ'בסקי ואל צפונות ואגדות. ברדיצ'בסקי כבר עשה שימוש בחלקים הראשונים של אגדות היהודים. ההשוואה לספר זה מתבקשת גם משיתוף הלשון שבין החיבורים, במציאות שבה הונח שספרי המקורות היהודים ניתנים להתרגם וגם להילמד בתרגום כמו בשפתם המקורית. זוהי הנחה חדשה, פרי תקופת ההשכלה. כידוע, לא תרגמו ספרי היסוד, פרט למקרא, אפילו לשפות היהודים, ואין צריך לומר לשפות האומות עד העת החדשה. ברור שינוי תרבותי זה המבטא שינוי עמוק ביחס לטקסטים שנחשבו מקודשים ומידת השפעתו על אופני הגיבוש של אגדות היהודים, של ספרו הנזכר של ברדיצ'בסקי ושל עוד מעשי לקט אחרים, הוא נושא שיש להזדקק לו בנפרד, וגם לדון על הקשר האפשרי בין כל החיבורים האלה ובין מה שמתגלה למשל בצנע וראנה, או בעם לועז, האם זו רק העצמה של הרצון התרגומי, או שיש בה פועל כאן גם דבר אחר חדש, וכך הוא לפי דעתי. שני החיבורים האלה, לא הצנע וראנה ולא מעם לועז, נדמה לי שהם לא נזכרו באגדות היהודים. והשני, ואולי הוא יותר חשוב, גינסבורג לא חי רק בעולם היצירה של היהדות, ואני לא רוצה שזה יתקבל בעיני הכל, שכאילו כל מה שהוא ראה מן העולם הילקוטים, זה אותם הילקוטים האלה. ברור שמה שהיה לפניו חוץ מהגדרים של התרבות היהודית, גם כן היה מוכר לו, ופה אני אפילו לא צריך להתחיל בזה, משום ש... אני מבין שההרצאה הבאה תעסוק בזה ותשלים את מה שאני לא יודע בו כלל. תודה לכם. תודה יעקב. המרצה הבאה, גרית חזן רוקם, ספרות עממית יהודית עתיקה, אגדות היהודים ומפערי כינוס פולקלוריסטיים בני הזמן. בבקשה, יש לי מה להגיד, אבל אני מתאפק. תודה רבה. אני מבקשת לקצר את הכותרת. ספרות עממית יהודית עתיקה, אגדות היהודים. אני אפתח בהתייחס לדיון שהיה פה בסוף המושב הקודם, ואומר שפתוח אוהלו של חקר הפולקלור לחוקרים שאינם חוקרי פולקלור מובהקים, ובלבד שיהיה מחקרם נקי, ישר וחכם, כפי שהיו דברי כל קודמי, וכולנו מתעשרים מן הבגע הבין תחומי, במיוחד כשחוקרים אנו תופעה
שביסודה מגע בין תרבותי, כפי שציין יפה בהרצאתו חברי דניאל בויארין. ויש בינינו רבים שעיסוקנו מסתרעים על כמה מרחבים דיסציפלינריים ואינו נטוע לגמרי באף אחד מהם, ממש כפי ששמענו על קודמנו הגדול לוי גינסבורג. בניגוד לסוגות תרבות קנוניות, חקר הפולקלור עוסק בסוגות תרבותיות ובהן ספרותיות שמעמדם של ההיררכיה, הקנוניות ובעיקר הסמכות שהוזכרה כאן לטובה על ידי קודמי וחברי אינם כה מרכזיים בהם כפי שהם בכמה סוגות תרבותיות הנחקרות על ידי חברינו בדיסציפלינות אחיות. נדמה לי שעיקרון זה נושב בחיבורו הגדול של גינסבורג, ואומר רק אני חוקרת פולקלורני. יש ספרים בעלי אופי מחקרי, ממש כיצירות ספרות, המגלים לנו בצורה ברורה שלמחבריהם הייתה תוכנית רבת ממדים, פנטזיה גדולה שהשקיעו הללו בחיבוריהם. למשל, ספרו של ההיסטוריון קרלו גינסבורג, הגבינה והתולעים, הוא ספר כזה, החושף פנטזיה אתנוגרפית גדולה על תת תרבות הנוצרית בליבה של אירופה הנוצרית, תת תרבות של פולחני פריון המתנהלים באפלה מכל הבחינות. בספרו של מישל דה סרטו על המאות ה-16 וה-17, המשל המיסטי, מושקעת פנטזיה גדולה של עננת אבל ואובדן כבדה, המונחת על פני אירופה וחודרת לכל מעשה יצירה בתקופה זו. פנטזיית הענק של קלוד לוויסטרוס, שהתפרסה על פני ארבעה כרכים של תורת המיתולוגיה שלו והרבה מעבר לזה, חובקת את כל חצי הכדור המערבי ואת עולם הדמיון הסיפורי המפותל של תושביו המקוריים. גם הספר שעל מדוחתו יושבים אנו כיום, או היום, אגדות היהודים של לוי גינסבורג, הוא ספר החופן פנטזיה גדולה מן הסוג הזה. את דבריי להלן אקדיש לניסיון להציג את הפנטזיה הזו ואת מקורות השראתה, כמו גם את דרכי מימושה ביצירה עצמה. הפנטזיה של לוי גינסבורג פונה אל העמדתו הטקסטואלית של עולם הדמיון היוצר של יהודים קדומים, שהם פחות או יותר יהודי האלף הראשון לספירה הכללית, וצריך לומר כאן, כמו שאומרים לפעמים, המאה ה-17 הגדולה, האלף הראשון הגדול מאוד, וחברי הרחיב כרגע את הגדר ל-2000, בסדר. אלה מן החוקרים שמבטם בחקר ספרות חז"ל מתמקד בהיבט האתנוגרפי, הפולקלוריסטי, ובעיקר הספרותי עממי, או אלה הכוללים היבט זה כחלק מעבודתם, להם מפעלו של לוי גינסבורג, אגדות היהודים, מהווה נקודת ציון גנאלוגית, פרק חשוב במגילת היוחסין שלהם. דבריו בפתח הדבר למהדורה הראשונה מ-1909, שבה הוא קובע שספרות חז"ל לא נוצרה בספרה הלמדנית המבודדת של בתי המדרש, אלא מתוך תקשורת עם כל זירות יצירת התרבות של היהודים בני התקופה, כולל ביתם, והוא אומר זאת מפורש, נשמעים כדברי מבוא בתרגיל המתחילים, אותו אנו מלמדים בחוגנו, העוסק בהיווצרות ספרותם של חכמים, בדינמיקת שיח ויצירה בין הבית, כיכר השוק ובית המדרש. לגנאלוגיה זו המשך ישיר אך סמוי דרך אביגדור אפטוביצר, זיכרונו לברכה, ומורי דובנו ייבדל לחיים ארוכים ובריאים, אך לא אוכל להרחיב על כך היום. אולם הגנאלוגיה משתרעת גם אחורה, ובשורשיה המורכבים ברקעו של גינסבורג עצמו, אעסוק מעט, מעט מאוד בהמשך. שני היבטים של חקר הסיפור העממי מהווים אבני יסוד בשיטתו של גינסבורג, ומזוהים הם עם אסכולות פולקלוריסטיות בנות זמנו, וממקמות אותו הן על פי עדותו, הן על פי ניתוח שבדיעבד כחוקר ספרות עממית מובהק. ההיבט הראשון הוא מושג הסוגה, הז'אנר, שבהתייחס אליו מיישם גינסבורג את ההבחנות בין אגדה, לג'נד, זאגה, מעשייה, פוקטל או פריטל, מרשן, ומיתוס, בהמשך למסורת חקר הסוגה הסיפורית עממית שיסדו האחים גרים בראשית המאה ה-19
ואשר נתקבעה במחקר עד מחצית המאה ה-20 ומתקיימת חלקית אפילו עד ימינו. בסוגיה זו של הסוגה ניכרת אצל גינסבורג היטב השפעתו של הרמן גונקל, אשר יישם אותה כמה עשרות שנים לפני גינסבורג בחקר הספרות המקראית. ההיבט המתודולוגי הספרותי עממי האחר אותו מיישם גינסבורג בעקביות, בשכלול ובידענות עצומים, כפי שכבר נרמז לפניי, הינו ההשוואה הבין-תרבותית, הגיאוגרפית-היסטורית, שנזקקת לכלים פילולוגיים וספרותיים שונים, שיודעים אנו שהוא רכש אותם, כפי שסופר כבר בהרצאות קודמות, וביניהם מושגי המוטיב והטיפוס שקנו שביטה בחקר הספרות העממית מן המחצית השנייה של המאה ה-19, בהשפעת האסכולה הפינית, הגיאוגרפית-היסטורית, שאף היא שלטה בחיפת התחום עד מחצית המאה ה-20. לשני מושגי היסוד הללו אמנם נוספו במחקר הספרותי עממי של מחצית המאה האחרונה מושגים רבים אחרים, ובמיוחד כאלה הנוגעים לפונקציות החברתיות והפסיכולוגיות, לאקולוגיה ולתבנית. אולם גם המושגים הוותיקים יותר נותרו עדיין כלי מחקר חשובים שהופכים את עבודתו של גינסבורג לרלוונטית לנו, גם אם יש נקודות, במיוחד בכמה מקביעותיו ההיסטוריות, שיש לבקרן לאור ידיעותינו והשקפותינו עתה, ועל כך בהמשך. בבואי היום לדבר על אגדות היהודים של לוי גינסבורג, אין בדעתי לתאר את מלוא היקף המפעל. בוודאי לא להעיר על מה כלל ומה לא כלל, יש שעשו זאת לפניי בכתב ובעל פה, והפעם, גם לא לערוך את ההשוואה המתבקשת, או את ההשוואות המתבקשות והמרתקות עם ספר האגדה של ביאליק ורדניצקי וממקור ישראל של ברדיצ'בסקי. אני מבקשת להבין משהו על החיבור החשוב הזה כתולדה של הרפרטואר התרבותי והמחקרי שעמד לרשותו של לוי גינסבורג בעת ששקד על מפעלו מצד אחד, ואת השתלבותו של החיבור בכמה מתכונותיו האישיות, היצירתיות והחברתיות, כל זאת במסגרת ובמגבלות הידע שיש לנו על הדברים האלה. גינסבורג הגיע לארצות הברית עם הכשרה אקדמית גרמנית בלימודי המזרח הקדום והפילולוגיה, הכשרה שהורכבה על גבי גרסת נעוריו ממיטב ישיבות ליטא מולדתו. חיבורו לתואר דוקטור, שעסק בו בהרחבה ובעמקות הלל ניומן לפניי, הוא החיבור על ספרות האגדה בכתבי אבות הכנסייה. בהקדמה המיוחדת שהקדים לקרחי ההערות במהדורת 1925 של אגדות היהודים, גינסבורג מצהיר על כפל הפנים של מפעלו. ייעוד קרחי הטקסט לשרת קהל קוראים רחב, הכולל אצל גינסבורג יהודים ולא יהודים, למען יכירו את עולם הדמיון והיצירה של יהודים קדומים. ייעודן של ההערות לעומת זאת הוא לשתף את חוקרי העת העתיקה, ובמיוחד את חוקרי הספרות העממית, באושר העצום של הידע הפילולוגי וההשוואתי שגינסבורג טמן בהם. בין שני היהודים הללו מתקיימים מתח ואולי אפילו סתירה מסוימת. בטקסט הסיפורי של אגדות היהודים, זה המיועד לפי אורחו מחברו לקהל הרחב, נפרסת לפנינו מסכת אירועי המקרא כיצירה אפית, רצופה, שענפי הסיפורים ממשיכים להסתרג בתוך יצירתם הספרותית רבת הסוגות ורבת הפנים של חז"ל, ממש כפי שהמשיכו סיפורי הפנתיאון והגבורה היווניים הקדומים להסתרג ביצירה הסיפורית, השירית, הפילוסופית ובמיוחד הדרמטית של אתונה בימי גדולתה. היצירה האפית הכלולה באגדות היהודים של גינסבורג מורכבת מעשה שרשור ותשבץ מכמות גדולה מאוד של יחידות סיפוריות בודדות בעלות שורשים מגוונים בכל רחבי הקורפוס העצום של הספרות היהודית בארץ ישראל, בארצות שלטון יוון באסיה הקטנה ובצפון אפריקה ואף במסופוטמיה מן התקופה ההלניסטית דרך תקופת חז"ל באותם אזורים, ובאופן מובהק גם בבבל בתקופה הרומית, הביזנטית והפרסית, ועד הספרות המכונה בפינו ספרות ימי הביניים, שתפוצתה הגיאוגרפית כוללת את עולם האסלאם ומלכויות נוצריות באירופה.
החיבור מחפיף את קיומם הקודם של הסיפורים והמסורות במקומותיהם המקוריים, ואני שמה את המילה מקוריים במרכאות משולשות, למען הרצף האתי רחב הממדים. אולם יש לזכור שגם ברוב המקומות מהם נטל אותם גינסבורג לחיבורו, התקיימו הסיפורים ברצפים כפופים לעקרונות עריכה על סיפוריים או א-סיפוריים, כגון סדר פסוקי התורה במדרשי אגדה מן הטיפוס הביאורי או הפרשני, כמו בראשית רבה או איכה רבה, שרק לפעמים הם סדר סיפורי, כשהטקסט המקראי הוא סיפורי, ומדרש תנחומה הסיפורי או עיקרון מבני אחר, המיוסד על מחזורי הקריאה של הפרשות בבית הכנסת, כגון במדרשים מן הטיפוס המכונה הדרשני, ובהם ויקרא רבה ופסיקתא דרב כהנא, או בחיבורים שמתארם נקבע על פי סדר דברים הלכתי, והם בעיקרם שני התלמודים. מכלל זה יוצאים מצד אחד החיבורים הקדומים שהפגינו גם הם תפיסה אפית רחבה של תולדות העולם והעם, כגון קדמוניות היהודים ליוסף בן מתתיהו, וקדמיונות המקרא שיוחס, אבל לא שייך, לפילון. ומצד אחר הוא באופן שונה התרגומים הקדומים ליוונית, לסורית ולארמית, והמאוחרים להם לערבית, כמו גם הפירושים הרציפים של הכתובים. אולם בשעבו ממקורות כתובים עתיקים, שונה מפעלו של גינסבורג, תכלית השינוי, ממפעלי ההעלאה על הכתב, שנתהוו במסגרת חקר הפולקלור האירופי, החל ממפעלם של האחים גרים וחבריהם פון ארנים, מוזאוס ואחרים. מה הוא נטל את סיפורי העם הקדמונים של היהודים, את אגדות היהודים, ממקורות שכולם בכתב מזה מאות שנים, הלכו הם אל מספרים עממיים, בחלקם אפילו שאינם יודעי קורא וכתוב, ואספו את סיפורי קדמוניות הגרמנים. בכך הגשימו את רעיונותיו של ההוגה, יוהאן גוטפריד פון הרדר, שזיהה את תרבותם הקדומה של העמים בקולותיהם, כלשון כותרת ספרו המפורסם שטימנדר פלקרין לידרן, ששמו המקורי היה פולקס לידרן, שנתפרסם בין 1799 ל-1807 בשתי מהדורות. והרדר התכוון לקולותיהם ממש, דיבורם שבעל פה ובמיוחד שיריהם וסיפוריהם שבעל פה. כך הרדר, למשל, שלא כפרשנים בעלי מניעים תיאולוגיים, השכיל לראות מבעד לפרשנויות אלגוריות יהודיות כנוצריות של שיר השירים, את שירי האהבה האירוטיים האנושיים, וחברתי אילנה פרדס חוקרת את העניין הזה כעת. ובעניין אחר, טבע להעניק ליהודים הגרמנים בני זמנו זכויות שוות ולדרוש מהם שוויון בחובות, ומצד אחר הצביע על ארץ ישראל כמולדת רוחנית של התרבות היהודית, כפי שהיא באה לביטוי במקרא. גם בעניין זה הייתה קרבה בין דעותיו של גינסבורג לבין אלה של הרדר, אם כי לא זהות. אולם אפשר לומר שמפעלו של גינסבורג היה רק לכאורה שונה ממפעלם של הפולקלוריסטים הרומנטיים הגרמניים, וזאת בגלל מורכבות היחס במיוחד למפעלם של האחים גרים. אני מתכוונת למורכבות היחס במחקר בין ימינו. כך במחקר תולדות חקר הפולקלור הנוגע למפעלם של האחים גרים, ניתן להבחין בשני שלבים שאפשר לכנותם הפוזיטיביסטי והביקורתי. השלב הפוזיטיביסטי בהערכת מפעלם של האחים גרים מספר על רישום סיפורים מפי מספרים שבעל פה, ובעיקר על רישום המעשיות מפי גברת קטרינה דורותיה וימן, עיקרה בת מוצא הוגנוטי מבאדן וירטמברג בדרום מערבה של גרמניה, הגובלת בצרפת ובשוויץ. דמיונם של סיפורים רבים במעשיות לילדים ולבית של האחים למעשיות צרפתיות הוסבר על ידי מוצאה מוצאן הצרפתי של משפחות ההוגנוטים שהגיעו לגרמניה בעקבות רדיפתם בצרפת הקתולית. ההיסטוריון רוברט דרנטון אף דימה להצביע במסגרת חקר המנטליות על קווי ייחוד לאומיים של המעשיות הגרמניות האכזריות, לעומת היחס החיובי לחיים של אלה הצרפתיות, צריך אולי לומר שהוא חוקר תרבות צרפתית, הוא לא צרפתי, והנטייה ליתר אירוטיות ובוטות של מקבילותיהן האיטלקיות.
לעומת זאת, המחקר הביקורתי של מפעלם של האחים גרים נקט בקריאה טקסטואלית מדוקדקת כדי להוכיח כי האחים ייפו את המציאות כדי שמפעלם יעמוד בקנה המידה של הרדר, מורם ורבם, ובאמת ישקף את הקולות הדוברים, כאשר בעצם חלקים גדולים מן הסיפורים שסופרו כביכול בעל פה עובדו ממקורות צרפתיים שבכתב, ידועים יותר כגון מעשיותיו של שארל פרו וידועים פחות מהן. כאן כביכול נקודת דמיון למפעלו של גינסבורג. אבל אין לשכוח שמפעלם של האחים גרים העניק השראה למפעלי איסוף ורישום של מסורות אוראליות שלא קדמה להם שום העלה על הכתב, במיוחד בשולי אירופה כגון בפינלנד, בארצות סקנדינביה ובאירלנד, ודווקא אלה הארצות שבהן נוצקו התבניות המחקריות העיקריות של חקר הספרות העממית בשלהי המאה ה-19 ובראשית המאה ה-20, פחות או יותר במקביל למפעל הענק של גינסבורג. אם ננסה, אם כן, במאמצים ובחריקות לא מעטים, להשוות בין אגדות היהודים לבין יצירות האחים גרים, עדיף להזכיר אולי את חיבוריהם, אגדות גרמניות, דויטשה זאגן, 1816-1818, ומיתולוגיה גרמנית, דויטשה מיתולוגי, 1835. הבלתי ידועים יחסית, רק הדויטשה זאגן תורגם לאנגלית, הדויטשה מיתולוגי לא, ולא את קובץ מעשיותיהם רב, ואת קובץ מעשיותיהם רב המחר של כל הזמנים, יחד עם הספר האדום של מאו והתנך, הוא המעשיות לילדים ולבית, קינדר און האוס מרשן, שלמהדורתו הראשונה, 1812-1814, הצטרפו מהדורות רבות במשך המאה ה-19, שכללו שינויים ועיבודים רבים כל עוד היו האחים בחיים. אולם כאשר אנו דנים באגדות היהודים של גינסבורג כחיבור כפול פנים וכפול מתכונת ביחס למפעלם של האחים גרים, מושא ההשוואה הרלוונטי אינו אף אחד מן החיבורים הללו. כי אם תוצר משני למפעלם, מעשה ידי שני חוקרים, יוהנס בולטה וגיאורג יירי פוליבקה. מפעל זה הוא חמשת קרחי ההערות ההשוואתיות שלהם ל-200 המעשיות של האחים גרים. אנמרקוגן, צודן קידר ונהאוס מרשן דה ברידר גרים, 1913-1932, והרינו נמצאים הרבה יותר קרוב לתאריך החיבור של ספרו של גינסבורג. בולטה למד בברלין, כמו גינסבורג, ובלייפציג, וכתב את עבודת הדוקטור שלו על הומרוס. פוליבקה למד בפראג ובווינה, והתמחה בפילולוגיה סלאבית, במיוחד של ימי הביניים. מבין שותפיהם לחיבור הכרך הרביעי של מאמרי הסיכום הרחבים המוקדשים לתרבויות ספציפיות, ברנט הלר, שכבר הוזכר כאן כמי שכתב את המאמר ב-1934 ב-JQR, שהיה הונגרי, והוא מגדולי הפולקלוריסטים היהודים, ואשר מלבד הוספותיו מתחומי התמחותו להערות הספציפיות של כל סיפור וסיפור, כתב בקרח הרביעי של החיבור מאמר מקיף במיוחד של מעשיות עבריות וערביות. מאמר שעד היום לא נס לכו. ויש לשים לב לעובדה שהמאמר הוא לא מעשיות עבריות ומעשיות ערביות, אלא כגוף אחד מעשיות עבריות וערביות, ותפיסתו התרבותית של ברנט הלר פה בוודאי בא לביטוי. בין המשתתפים בקרח החמישי בולטים חוקרים משולי אירופה, כגון ולטר אנדרסון האסטוני, ריידר קריסטיאנסן הדני, יירי הורק הצ'כי, רוברט גרגר ההונגרי, ושוב ברנרד הלר היהודי-הונגרי, מקס ברם, שעסק בפולקלור לטווי, והוא אינו חוקר התרבות העממית הנאצי בעל השם הזהה, ואליזבת קוצר, ששוליותה מתבטאת אולי בהיותה האישה היחידה השותפה במפעל. ההערות מציבות אם כן את מעשיות העם הגרמניות בפרספקטיבה השוואתית רחבה ורב תרבותית המסתרת אף מעבר לגבולותיה של אירופה. שיטת המחקר הגיאוגרפית היסטורית מורחבת במפעלם של בולטה ופוליבקה מהשוואה בין סיפורי עם אחד להשוואה בין תרבותית. אני מזכירה את ההשוואה של המעשיות של עם אחד משום שמפתח הטיפוסים המפורסם שהוזכר כאן ברמז קודם, הוא חיבורו של אנטי ארנה הפיני, שיזם מפתח לסיפורי בעלי חיים פיניים בלבד.
ורק בשנות ה-30, והוא הוציא אותו נדמה לי ב-1913, ורק בשנות ה-30 של המאה ה-20 הפך הספר למפתח בינלאומי, וזאת על ידי חוקר אמריקאי, סטיף תומסון, הספר הופיע בדמות The Types of the Folklore, והיא מאוחרת למפעלו של גינסבורג בכ10 שנים, אבל מתקיימת באותו מיליו תרבותי שבו פעל גם גינסבורג. אולם כיוון ההתפתחות הזה מצוי כבר, צריך לומר, בהערות ההשוואתיות של בולטה ופוליבקה למעשיות האחים גרים. דרך אגב, בולטה ופוליבקה, אני לא עושה את החיבור הזה באלבה. גינסבורג מזכיר אותם יחד עם קוסקין ובדיה וחוקרים רבים אחרים בין מקורות ההשראה שלו במפורש. ראויה לציון מיוחד העובדה שאת העבודה שעשה גינסבורג לבדו, בהערות ההשוואתיות למעשיות האחים גרים, ביצע זאת צוות מרובה ראשים והתמחויות לשוניות ותרבותיות כפי שתיארתי לאל, ויכול להיות שבעקבות דבריו של הלן ניומן במושב הקודם, צריך לומר, אולי מוטב כך. למרות ההבדל העקרוני בין טקסטים שהיוו בסיס להשוואותיהם של בולטה ופוליבקה לבין אלה של גינסבורג, זהה מבנה ואופי הערותיהם לכל מעשייה ומעשייה להערותיו של גינסבורג לטקסטים של הסיפורים המקראיים המורחבים. אולם באשר ההערות לסיפורי גרים מבחינות מאליהן בין טקסט היסוד לבין הטקסטים להשוואה, כלומר, יש את מעשיות האחים גרים ויש את החומר להשוואה. אצל גינסבורג העניין קצת יותר מסובך. בגלל מורכבותו האינהרנטית של טקסט היסוד האפי, שהערותיו מלווים אותו, ובגלל אופיו האקלקטי ואפילו הסינקרטיסטי במידה ידוע, שהרי בניגוד לבולטה ופוליבקה, גינסבורג הוא שהרכיב את הטקסט שבסופו של דבר הוא מאיר עליו את ההערות. אבל נדמה לי שלגינסבורג היו גם כן קני מידה מסוימים להבחנה ברורה. ויתקנו אותי חברים בדיון אם אני טועה. נראה לי שבטקסט היסוד נכנסים רק טקסטים שהוא רואה אותם כטקסטים יהודיים. גם אם הם מהספרות החיצונית והם התגלגלו וכו', הוא מגדיר אותם באיזשהו אופן כיהודיים אם הוא מכניס אותם לטקסט היסוד. ואילו בהערות מופיעים טקסטים של תרבויות שכנות, פוליטיסטיות, נוצריות ומוסלמיות. כלומר, טקסט מן הקוראן, למרות שהוא סיפור מקראי מורחב, לא יופיע בטקסט הרציף האפי של, גינסבורג. אם נעבור לרגע מן ההיבט המתודולוגי של ההערות אל ההיבט הפנומנולוגי של הטקסט הרציף של אגדות היהודים, ברור לגמרי שאין גינסבורג מציע לראות ביצירה האפית שיצאה תחת ידיו שחזור של רצף בעל קיום אמפירי כלשהו במבנהו הלינארי הרציף הזה. ונראה לי חשוב להדגיש את הדבר הזה. בתקופת חז"ל או בכל תקופה קדומה אחרת. ובכך הטקסט אכן דומה למפעלי כינוס מונומנטליים כפי שהקדים חברי יעקב אלבוים, או מפעלי כינוס אחרים בני התקופה, כפי שהזכיר גם ידידי יעקב דניאל בויארין, כגון הקלב על האפינית, יציר רוחו הסינתטי של אליאס לנרוט, שאסף את חלקי השירה האפית ואף הרכיב אותם למסכת בת 40 שירות. מפעלו של לנרוט, קלב עלה, נקלט בקרקע הפוריה של ההתעוררות הלאומית, התעוררות הלאומיות הפינית, ודווקא בלשון הפינית לעומת הרוסית והשוודית שהיו לשונות שלטון בסביבה, שמעטים היו בה התעודות שבכתב, כלומר כמעט לא היו קיימות בכלל, וקיבל תאוצה על ידי שילובו ביצירה המוזיקלית של ז'אן סיבליוס למשל. גינסבורג במקביל גילה כידוע עניין בציונות. היה מעורב בדיונים שונים על הקמתה של האוניברסיטה העברית בהר הצופים, ואף בילה בשנת מחקר והוראה כאחד מן המרצים האורחים הראשונים, אם לא הראשון ממש, של המכון הצעיר למדעי היהדות, דרך אגב בעקבות העובדה שחנוך אלבק לא יכול היה להיענות להזמנה שנשלחה אליו. אולם עבודתו המחקרית המגוונת מוכיחה בצורה שאין ברורה ממנה שהמניעים הציוניים היוו חלק זעיר מן המוטיבציות שלו במפעלו, בכלל ובחיבור אגדות היהודים בפרט.
אין כאן הזמן והמקום לדון במחקרים שהקדיש לספרות ההלכה ובמיוחד לתלמוד הירושלמי, שגם לבחירה לעסוק בו יש שייחסו כוונות ציוניות. אצטרך גם לדלג על פרק חשוב בחייו שבו פעל כיהודי אמריקאי בעל עניין בחברתו המיידית וקיבל אחריות לה. זירתה של פעילות זו הייתה בעיקר במסגרת הסמינר התיאולוגי היהודי של אמריקה ובתנועת היהדות המסורתית הקונסרבטיבית בכלל, והוזכרו פה עוד תפקידים חשובים שלו. אין להכחיש את הממד החינוכי ציבורי של אגדות היהודים. יחד עם זאת נראה לי שגינצבורג פעל ביצירה של החיבור בראש וראשונה ממניע מחקרי מובהק. אמת, היה זה מניע מחקרי בעל יומרה גדולה. לעניות דעתי ומיטב הבנתי, וכפי שכבר רמזתי לאל, ביקש גינצבורג להציע לו פחות משחזור עולם הדמיון הסיפורי של יהודים מחתימת המקרא עד בערך, תקבעו בעצמכם. אני כתבתי סוף יצירת, תקופת יצירתם המובהקת של הגאונים, אבל בעקבות ההערות שהיו כאן אני צריכה לזוז 700-800 שנה קדימה. לכך כיוון ליצור מעין מאגר פוטנציאלי, ואני מדגישה, לא מאגר אמפירי או דסקריפטיבי, של פירות הדמיון היהודי בן הזמן. המושג האנליטי ההולם את התפיסה הזאת בצורה הטובה ביותר עשוי להיות מושג האימג'ינר, שבו נוקטים ז'אק לגוף, ז'אן קלוד שמיט ואחרים, בכוננם את עולם הדמיון התרבותי הכולל של אירופה בימי הביניים. מושג האימג'ינר מתייחס לפרטים הקונקרטיים של תרבות נתונה או קורפוס ספרותי מסוים, התייחסות מערכתית שמתוכה נבנה תפיסה מכלולית המסתרת מעבר לכיסוי הפוזיטיביסטי שמספקים הפרטים, אל עבר מה שאפשר לדמותו למושג אנליטי אחר, ששימש באותה תקופה פחות או יותר הן באנתרופולוגיה והן בפסיכולוגיה, הוא מושג הגשטלט, הרומז גם הוא להבניית מכלול הגדול מצירוף חלקיו ומונשם על ידי תודעה המאחדת את הפרטים. מכלול כזה של עולם הדמיון הסיפורי היהודי הקדום רצה גינצבורג להגיש לעולם. וכחוקר מובהק סבר שרק השכנה תחת קורת גג אחת של סיפור רציף ושל אפרט מדעי השוואתי מדוקדק, המונחה על ידי תפיסה סוגתית שיטתית, תאפשר את קימומו. לאחר סרטוט מה שנראה לי המתאר הכללי ביותר של מפעל אגדות היהודים, אני מבקשת להתייחס בקיצור רב לכמה עניינים יותר פרטיים, ואף להציע דברי ביקורת. גינצבורג עשה שימוש מובלע במושג שתפס מקום חשוב במחקר האתנוגרפי האבולוציוניסטי, בעיקר במתכונתו הבריטית בסוף המאה ה-19, ה-survival. מושג זה משקף תפיסה שאיני שותפה לה בצורתה זו, שעל פי השרידים של תרבויות קדומות נשמרות בתקופות מאוחרות יותר ומשמשות כפולקלור של התרבות המאוחרת יותר. גינצבורג מעלה בלא מעט מקומות בכתביו את הסברה שהאגדות המקראיות המורחבות, כפי שאנו מכנים את הסוגה השלטת בחיבור, הינן שרידים של פולקלור ישראלי קדום שלא זכה להתכנס בכתבי הקודש, אך היה חלק מעולם היצירה המקראי והמשיך את חייו בעל פה. ככל שיהיה רעיון זה מפתה, אין כמובן דרך להוכיח ששם אמו של אברהם, המטלאי בת קרנבו, ושם אמו של המן, המטלאי בת אורבתי, הן אכן מסורות מימי האירועים עצמם, או יותר בצניעות אפילו מימי חתימת המקרא. לפעמים דווקא ההפך הוא ברור מאוד, שכן רבים הסיפורים המקראיים המורחבים, החתומים בסימני תקופת חיבורם המאוחרת בעליל. וזוהי אכן הקביעה ההיסטורית העיקרית של גינצבורג שהייתי רוצה להאיר באור ביקורתי ואף להסתייג ממנה במידה רבה. פרט קטן ואולי מעניין. התרגום האנגלי מן הטקסט הגרמני של אגדות היהודים כפי שיצא תחת ידיו של גינצבורג, מעשה ידיה ושכלה של הנריאטה סולד, התפרסם מאוד והוזכר גם גן בשל מרכזיותה של המתרגמת במפעל הציוני ובגלל הפרט הפיקנטי והמר מתוק של ידידותם האישית שהיו בה אולי סממנים של התקשרות רומנטית אפלטונית. לאור זה כדאי לעיין במוטו שהביא חברי ויקטור שינן, שמופיע בתרגום האנגלי רק בגרמנית, ולכן פונה כצופן סודי למישהו או מישהי הקוראת גרמנית. והוא ציטוט שתי השורות האחרונות של בית שירו של שילר, המובא כאן בשלמות בתרגום אחר שלי. ואני אקרא רק את התרגום. בחיים הכל חוזר כמעגל, רק הדמיון צעיר לעד, ומה שלא היה בשום מקום או זמן בכלל, לעולם לא התיישן הוא בלבד.
על פי השרתי, אין המוטו רומז אם כן רק לטבען הדמיוני של הטקסטים בחיבור של גינסבורג בתרגומה של סולד, אלא אף למעמד המיוחד הבלתי ממומש של יחסיהם. לעומת תרומתה של סולד, שעסקו בה כאמור לא מעט, ידוע הרבה פחות תרומתו של פול רדין, מן המובילים שבאנתרופולוגים האמריקאים ממוצא גרמני, שהמשיך בעקבות פרנס בועז את פיתוח מורשת הרדר בלימודי התרבות והאנתרופולוגיה האמריקאים, ואפשר שמסתתר בשמו שמה של שושלת רבנית. פול רדין קיבל עליו את השלמת התרגום לאנגלית משהפסיקה סולד את עבודתה, אם כי נרמזנו כאן שהוא לא השלים אותה אחר כך. תרומה מדעית זו טרם הובררה. משעברנו כבר ממתולוגיה לעניינים אישיים, אבקש לבחון את מפעלו של לוי גינסבורג מאוד היבט הנראה לי מפתח חשוב להבנתו, ושנדמה לי שמייתו לעסוק בו אם בכלל. כוונתי להיבט האישי של גינסבורג עצמו כמספר סיפורים. שלא כרבים אחרים מבני דורו ומעמדו, גינסבורג לא כתב יומן ואף לא חיבר ספר זיכרונות, ולכן זיכרונותיו פזורים בכתבי אחרים. חלקים של הספר הביוגרפי עליו, שנכתב על ידי בנו הפרופסור לכלכלה אלי גינסבורג, כתובים כזיכרונות של בן על אב נערץ, ובו תקופות רבות מוקמות לתחייה באמצעות מכתבים שכתב גינסבורג האב והשאיר לעצמו התקי פחם. קטעי הזיכרונות מסופרים בספר בגוף אלה שמסופרים מפי גוף ראשון, מפי לוי גינסבורג, הם פרי רישום של כלתו, אשת הבן, שהוא מתגאה על הקשרים הטובים ביניהם. מכל המקורות הללו עולה דמותו של איש שאינטראקציות שיח תפסו מקום חשוב בחייו והוערכו על ידיו כחשובות, כמו שעולה למשל מדברי ההספד של הבת סופי גולד, גינסברג גולד, של התלמיד לואיס פינקלשטיין. פינקלשטיין הרחיב במיוחד בקשר לאנקדוטות שפוזרו בהוראתו ובהרצאותיו הפומביות, והתאים במיוחד את מקור סיפוריו בילדותו בליטה, את חוש ההומור שלו, כמו גם את יכולת ההזנה המופלאה של מורו, אותה ייחס למורשתו מתנועת המוסר שבה התחנך. הבת סופי ציטטה את אביה כמי שתהה אם תלמידיו למדו משהו משיעוריו, בתקווה שעל כל פנים יזכרו את סיפוריו. רבים האזכורים של גינסבורג את עצמו כמספר סיפורים. הוא הדגיש במיוחד שאהב לספר סיפורים לילדים. באחד ממכתביו, בהם הוא מתאר כיצד סיפר סיפורים לאחיינו האהוב, סול גינסבורג, מבליח פתאום הקשר בין פעולת הסיפור של סיפורים כפעולה אישית שלו לבין מפעלו המחקרי הענק. הסיפור שאהב ביותר לספר לילד הזה, לאחיינו, ואשר על פי עדותו היה גם הסיפור האהוב על הילד, לא היה אחר מאשר סיפור יונה המקראי. גם לוי גינסבורג עצמו חשף את הקוד הגנטי של יצר הסיפור שלו וייחס אותו לעולם הישיבות של ליטא מכורתו, לריבוי הסיפורים ששמע מפי מוריו, לכך מצטרף המיתוס העצמי החזק שיצר גינסבורג על עצמו, והוא המיתוס על קרבת המשפחה, שהוא מבוסס על אמת כמו רוב המיתוסים החשובים, הגאון מווילנה, רבי אליהו. ציר האזכורים הוא הייחוס המשפחתי של היות הגאון דוד רבא מצד אמו של גינסבורג. אולם סביב ציר זה נרקמו הרחבות רבות. יסוד חשוב בחינוכו של לוי הילד היה תביעה מתמדת לעמוד בקנה המידה שיוצג כקנה מידתו של הגאון. לא להרבות במשחקי ילדים אלא להקדיש את כולו ללימוד תורה. לוי הבוגר מימש גם היבט מורכב יותר של דמות המופת, והוא שילובו הידוע של הגאון בין לימוד תורה לבין לימודים מדעיים. למיתוס הזה שייכת גם הפגישה שלו עם אלברט איינשטיין, אבל זה אני אדלג. כמדומה, משפט הסיום. כך מצטרפת השכלה מחקרית מעמיקה, המשלבת לימודי פילולוגיה וחקר פולקלור, העדכני ביותר בתקופתו, לעולם עשיר שבו סיפורים הם גשר על פי מקטעי חוויות המעוגנות במוסדות החברות השונים של הנער לוי, כולל עולם הדמיון שבו הוא שוהה עם דודו זקנו הגאון מווילנה. ובעולמות הפעולה השונים של המבוגר גינסבורג בישיבה, בבית, בחדרי הילדים של נכדיו ובני מכריו, ובכיתות הלימוד בסמינר התיאולוגי היהודי בניו יורק. כמדומה שאין ארוך לחשיבותם של תשתיות חוויה אלה למי שהקדיש שנים כה רבות מחייו לכינונו של עולם הסיפורים של יהודים קדמונים. תודה רבה.
זה הגרית, הרגע שמסתכלים בשעון, התחלנו 5 דקות מאוחר, אז אנחנו מתרווחים. אחרון אחרון, גם חביב, ידידנו יעקב כדורי קוגל, כדורי קוגל, שכותרת הדברים שלו זה הערות וסיכום, ואז רק יוותר לנו לשאול שאלות למרצים, ואז אגיד כמה דברי ברכה שוב על שני המושבים האלה. יעקב. אני אמור להגיב על ההרצאות של הבוקר. לדעבוני לא קיבלתי העתק של ההרצאות מראש, ולכן אני מתנצל מראש על האופי המפוזר של תגובתי או תגובותיי. אני אשתדל אבל לחזור לכמה נקודות שעלו במשך הדיונים הבוקר. החל עם הרצאתו של דוד גולינקין, שסיפר, אני למדתי הרבה מההרצאה הזאת לגבי תולדות חייו של לוי גינסבורג, והוא חזר על הסיפור שאני כבר שמעתי, שגינסבורג הגיע לארצות הברית בהזמנתו של אייזק מאיר וייז, שהזמין אותו להיות מרצה ב-Hebrew Union College, כן? מרכז היהדות הרפורמית בארצות הברית, ומסיבות שאינן ברורות עד היום הזה שההזמנה הזאת הוחזרה, וגולינקין הזכיר שתי סיבות כאילו מנוגדות זו לזו, כלומר הראשונה היא שגינסבורג קיבל את חלק לפחות של חקר המקרא המודרני, וזה היה פסול בעיניהם, והשני שהוא היה יותר מדי מקפיד בענייני הלכה. ואני מודה שבשלב מסוים אני הוזמנתי, הוציאו הוצאה מחודשת של אגדות היהודים באנגלית, והוזמנתי לכתוב מבוא להוצאה הזאת, ולא ידעתי הרבה על לוי גינסבורג האיש, כמובן הכרתי די טוב את הספר, אבל החלטתי לדבר עם כל מי ששרד מאותה תקופה, אנחנו מדברים עכשיו על זה, היה בשנות ה-90, רציתי לראיין אלה שהכירו אותו אישית, וקיבלתי עדויות רבות מפי אנשים שונים, ואני לא זוכר ממי אני שמעתי את האנקדוטה הזאת, אבל היא אולי משקפת קצת ממה שדוד גולינקין אמר, אבל זה אני, מי שסיפר לי את הסיפור אמר שהוא שמע את זה מפי גינסבורג, שבערוב ימיו הוא נהג לומר שהסיבה שהוא נדחה על ידי Hebrew Union College היה לא בדיוק חקר המקרא המודרני, אבל אמונתו באל, שאיכשהו הודיעו לו שזה דבר מרכזי במוסד הזה, והרי תפקידנו הוא להכשיר רבנים שחייבים לעמוד בפני הקהל שלהם, כן, הקהילות שלהם, ואין מקום כאן להססנות, ולכן הוא נדחה. ותמיד שאלו אותו, אבל שנים מעטות לאחר מכן אתה נתמת להיות מרצה ב-JTS, שזה הסמינר של היהודים הקונסרבטיביים, והוא אמר הן, כן, אבל כאשר ראינו אותי, לא שאלו אותי לגבי אמונתי, שאלו אותי אם אני שומר שבת, ובהחלט כן. אז,
על כל פנים, סיפור, אנקדוטה מעניינת, אני לא יודע שהיא שופכת אור חדש על השאלה. אני זוכר שפרופסור גולינקן גם הזכיר את המאמר של שאול ליברמן, זניחים, וזהו, אני קראתי את המאמר הזה מזמן, ואולי זיכרוני מטושטש כאן, אבל אם אינני טועה, הוא גם הזכיר במאמר הזה את האוסף הסלאבי של שנקרא, כן, התלקוויה פלאיה, כן, וזה אוסף של, כן, חומר די קדום ששרד בשפות סלאביות, ואכן, בזה הוא שיבח את גינזבורג, בצדק. אם אני טועה, דוד פלוסו טען שהחומר שנמצא באוסף הזה הוזנח, וליברמן העיר בצדק שפה ושם, אצל גינזבורג אנחנו מוצאים כן הערות לגבי האוסף החשוב זה אולי אני אחזור לנושא בהמשך אבל זה רק סימן של כל של רוחב האופקים של גינזבורג הוא באמת חקר חומר מכל עבר המעניין במה שאמר דוד גולינקן בין היתר הוא הדגיש שגינזבורג בעצמו כתב את אגדות היהודים כדי שאלו, או בגלל שאלו מגלמים את מה שהוא בעצמו כינה הדמיון היהודי. כן? והוא, שם הספר הוא אגדות היהודים, The Legends of the Jews, אבל הוא בעצמו, אולי זה המקום להעיר, שאגדות היהודים, הכותרת הזאת עמומה יותר מ-Legends באנגלית. כן? Legends זה ממש בתחום הפולקלור. ואילו אגדות, המילה הזאת רומזת מצד אחד ל... אגדתה של עולם הישיבות, כן? כלומר, כל מה שאינו הגדה מוגדר כהלכה, מה אמרתי? שאינו מוגדר כהלכה, זה אגדתה, וזה הנושא. ומצד שני, אגדות, כן, בעברית, זה אכן legends. והמעניין שהוא בעצמו כותב באנגלית, כן, legends, שזה מקביל, כפי שהעירה פרופסור גלית חזון רגים לאחרונה, כן, הצד של המרחן והזג, וזה כבר עולם אחר. די ברור, אם כן, שגינזבורג התכוון בכותרת הזאת לציין את שני הדברים, את האגדתה ואת האגדות. וזה מביא אותי לדברי הפתיחה של המרצה הבא לפי הסדר, פרופסור בויארין, שבמשפט הפתיח, אם אני זוכר נכון, העיר שגינזבורג דילג על הבסיס הפרשני של האגדות שלו, וזה דבר נכון. ובולט לכל מי שמעיין בספרו, כן? ונשאלת השאלה, מדוע? כן? כלומר, רוב הדברים שהוא מביא, הייתי אומר אפילו כמעט כולם, מבוססים על פסוקים מן המקרא שהעלו שאלות בעיני הקוראים הקדומים. ומזה נוצר הרוב המכריע של מה שנקרא, כן, אגדות אצלו. אני לא מדבר על האגדות של התלמוד, על רב זה או אחר, כן, זה כבר סוג אחר של אגדתה. אבל החומר שמביא גינזבורג הוא אכן מבוסס על פי רוב על פסוקים ובעיותיהם. אז למה אם כך אגדות היהודים, כן? ואין ספק, כפי שהעירו כמה מרסים, שזה היה גם קשור לצד הפרוטו-ציוני, או אפילו ציוני,
של גינסבורג והלגיטימציה של עם ישראל בתור עם. ושוב, כפי שהעירה לאחרונה גלית חזנוקם, שזה קשור לתופעה הרבה יותר רחבה של ההתעוררות הלאומית של עמים שונים. אמנם זה התחיל, אני מודה, בגרמניה, במה שאז נקרא גרמניסטיקה, כלומר חקר הפולקלור הגרמני. אבל כאשר אנחנו מגיעים, כן, לפולקלור הפיני, הלטבי, הנורווגי וכולי, ברור שזה אכן קשור, קשר הדוק לתודעה הלאומית של אותם עמים, וחלק של התפקיד, אולי חלק גדול, היה גם להציג את היהודים ואת העם ישראל באור דומה. הייתי רק מוסיף על הרשימה שלך את מפעלו הנפלא של איוון פרנקו. הוא היה חוקר אוקראיני, שאני לא זוכר את התאריכים, אבל בערך באותה תקופה, אסף, כן, אוסף ענק של פולקלור, שהוא כינה פולקלור אוקראיני, אבל המעניין, אני חושב שזה יצא בשישה כרכים, לפי מה שאני זוכר, אותו מספר של גינסבורג, והכרך הראשון הוא כולו נתון דווקא לחומר שיש בתולקווי הפעלייה שאני הזכרתי. כלומר, יש כל הסיפורים האלה שבעצם מקורם בישראל, כן? הם תורגמו מעברית, רובם ככולם מעברית ליוונית, מיוונית לאיזושהי שפה סלאבית, כן? זה התחיל עם סלאבית כנסייתית, אבל הוא עוסק בעיקר בדברים שהגיעו למזרח, לשפה האוקראינית, וזה גם, אני לא יודע אם דרכו, אבל יכול להיות שדרכו הוא הכיר חלק של החומר הזה. כן, זה היה גם ההגדרה הלאומית, או ההתעוררות הלאומית של עם ישראל, היה גם קשור לחסר היחסית של ספרות יפה, בלטר. כן, כמובן, גינסבורג ידע על הכיר היטב את הפיוט ואת השירה המאוחרת, אבל דווקא אני חושב האגדות האלה ייצגו בעיניו, כן, משהו קרוב יותר לבלטר באירופה, וזה היה, זה גם במאה ה-19 נחשב לגורם הכרחי לכל עם שיקרא עם, ולכן זה גם נכנס לתוך הספר. כמובן, לא כל האגדות שיש באוסף שלו, בדרך כלל, הן בגדר פרשנות המקרא, כפי שהראה פרופסור בויארן בדוגמתו של חדירת יסודות מן הספרות היוונית לתוך התלמוד הבבלי. וכפי שהוא ציין, הדוגמה שלו עומדת בניגוד לתפיסה של גינסבורג, שהאגדות שלהם הן מייצגות רק הדמיון היהודי. אכן המצב הרבה יותר מורכב. ובכל זאת, הערתו הראשונה של בויארן עומדת בעינה, ובעיניי היא חשובה ביותר. כלומר, שדיכוי האספקט הפרשני של אגדות אלה הינו האלמנט המוזר ביותר בספר הנפלא הזה, כלומר אגדות היהודים, וכפי ששמענו, משקף משהו עמוק מאוד בהבנתו של גינסבורג של החומר שהוא אסף. לגבי הרצאתו המאלף של דוקטור הלל נוימן, אין לי הרבה מה להוסיף, אבל הוא התייחס בעיקר לעבודת הדוקטור של
של לוי גינסבורג, שהוא כתב אצל נולדקה בשטרסבורג, כלומר האגדה אצל אבות הכנסייה. והיה מעניין בהמשך של אותו נושא, לראות ששם, לפי מה שדיווח דוקטור נוימן, ניומן, הוא אז מבדיל היטב בין מה שקרה האגדה לבין, או נגיד המטרה האגדית, האספקט האגדי של החומר הזה, לבין האספקט ההרמנויטי, שכך הוא כתב. כלומר, הוא מודע לצד הפרשני, ורק בהמשך המעיט בחשיבותו. מעבר לזה, הוא הדגיש בצדק את החשיבות הרבה של כתבים אלה של אבות הכנסייה, ובעצם של כל הכותבים הנוצרים בעת העתיקה בכלל לנושא, כן? באמצעות הדוגמה המעניינת שלו, אני לא אחזור על כל ההרצאה, אבל מי שמעוניין, אולי ההרצאות האלה באיזשהו שלב יעלו על הכתב ונקרא על הגלגולים שונים של שב למיני באגדות, וגם שהשם דיבר 570 או 576 פעמים עם משה. לגבי הרצאתו, אני עכשיו באמת אני אקצר, כי כולכם הייתם נוכחים בהרצאות האחרונות. לגבי הרצאתו של פרופסור אלבוים, כפי ששמענו, הוא התייחס לספרות הילקוטים, והזכיר את, או השתמש בתפיסה הזאת של היצירה האנתולוגית, אבל למעשה כל המדרש הוא יצירה אנתולוגית. כלומר, כאשר יש לנו, כן, ספר כמו בראשית רבה, כבר שאלו מדוע היהודים, כן, עשו אנתולוגיות כאלה, שאינם פרי איתם של אדם זה או אחר, כן, אין להם author, כן, מחבר, ואילו בו זמנית אצל הנוצרים אתה מקבל פירושים של פלוני או אלמוני שקורא את הטקסט. ואני חושב שהסיבה, טוב, סיבה מורכבת, אבל היצירה האנתולוגית הזאת היא, כן, ז'אנר יהודי מובהק, עד שאנחנו מגיעים לימי הביניים, ושם יש אכן פרשנים, כן, בספרד, בצפון צרפת וכו'. וכאן אני רק אגיד שזה תפנית, זה מהווה תפנית חשובה ביותר בכל החומר הזה. כן. אני לעתים שואל את עצמי, מה הייתה היהדות אילולי פירוש רש"י לתורה או לכל התנ"ך? אני אישית, טוב, כידוע, הוא ביקש לעשות סלקציה, מה שלא, זה עומד בניגוד לאנתולוגיות האלה, סלקציה של החומר. כלומר, הוא מביא את הפסוק ספר משלי, תפוחי זהב במסקיות כסף, דבר דבור על אופניו, כדי להגיש את העובדה שהוא ביקש שכל אלמנט באנתולוגיה שלו, שכל סיפור וסיפור, הסבר והסבר, כן, יעלה בקנה אחד עם כל שאר ההערות שלו, לעומת הספרות האנתולוגית. ואני אישית הייתי מעדיף להשאיר את האופי האנתולוגי במרכז העניינים. אני מבין מדוע הוא כתב את הפירוש שלו, אבל מה הייתה היהדות בלי הפירוש הזה? מה, למשל, אם היום היית נכנס לחנות והיית קונה הטקסט של, כן, התורה עם ילקוט שמעוני מתחת, כן? אני אישית אומר שהייתי מעדיף מצב כזה, אבל טוב. וכבר התייחסתי לכמה אלמנטים מההרצאה האחרונה של גלית חזן-אורקם, ואני מקווה שאני קצת
יוצא ידי חובתי, וזה רק אוסיף מילה אחת. סקרן אותי האזכור של הרמן גונקל, כי זה כאין סקירת מעגל, עליו אני יודע אולי קצת יותר, ואכן, כאשר הוא היה סטודנט לתואר ראשון, הוא התמחה בין היתר בשני דברים, בגרמניסטיקה, כלומר הפולקלור הגרמני, וגם בלימודים קלאסיים, כן? כמו כל אדם לומד של אותה מאה, הוא למד לטינית וגרמנית, ביוונית, והתפיסה, או אולי התרומה, כפי שהיא נראית היום, התרומה המרכזית של גונקל לחקר המקרא, כלומר הסיפור האתיולוגי, די ברור שהוא שאל את התפיסה הזאת מהלימודים הגרמניים שהוא עשה בתור סטודנט לתואר ראשון, ורק יישם אותו בהמשך לחקר המקרא. מעניין מאוד שלי לפחות שגינסבורג הכיר את עבודתו של גונקל והעריך אותה, כמו שאני מעריך אותה, אולי גם זה השפיע על התפיסה של Legends of the Jews. אני רק אסיים בזה שאני לא יכולתי להימנע מלראות שעל אף שכל שני המושבים האלה התנהלו בעברית, שארבעה מתוך ששת המרצים מקורם בחוץ לארץ, בארצות הברית, ואולי זה משקף את העובדה שה-Legends הפכו להיות ממש ספר קלאסי באנגלית. אני רק מקווה שבחידוש הפרסום הספר בעברית, ההוצאה המחודשת, המאזן הנכון יוחזר למעריכיו של לוי גינסבורג. תודה רבה. שאלות יש? בבקשה, ארי. שתי הערות קצרות. לא, אליי. שתי הערות קצרות מהלפת של גלית. א', בין כל מקורות השראה של גינסבורג, הייתי מוסיף עוד אחד, אבל במקרה הזה עוד אחד, וגם עם צינור ההשפעה. ופה אני מתכוון לג'יימס פרייזר והגולדן באל, שכידוע, שנר זלמן שכטר, קוראים לו בלית? שנר זלמן שכטר, היה בקיימברידג' לפני שהגיע ל-JTS. בזמן שהוא היה בקיימברידג' בסוף המאה ה-19, זאת בדיוק התקופה שפרייזר עבד על הגולדן באל. יש גם סיפורים על שיחות בין שכטר לבין פרייזר, והמהדורה השנייה של גולדן באל הייתה בשלושה כרכים, שנת 99, ואם כן, אפילו לפני הגולדן באל הגדול, יש את הגולדן באל הקטן שהוא היה יכול. ויכול מאוד להיות ששכטר הציע לגינסבורג, אולי תעשה דבר דומה עם הפולקלור שלו. דבר שני, פחות חשוב, מבחינת גינסבורג כאיש שיחה, כמובן ידוע שאיזר ברלין לא כל כך חיבב את שאול ליברמן, אבל במכתבים שלו שיצאו לאחרונה הוא מאוד נהנה משיחותיו עם לואי גינסבורג, וייתכן מאוד שאחד סיפר הרבה סיפורים לשם. רק נראה אם יש עוד מישהו. כן, אחר כך דני, אני אגיע, רק רוצה לתת לך לשם. כן, בכל רם, לא שומעים. שזה באמת חיבור יחיד ממנו. על הדברים שפרופסור אבר רוצה להוסיף רק
שקבועה לו, כיוון שדרך זה הוא הפך, הוא קיבל אופי לקסיקוגרפי במידה מסוימת, אופי מילוני, ואכן הספר הפך להיות, וזה קיים רק בכתבי יד, הפך להיות מעין מילון ערכים שעל פי המהדורה הראשונה, מהדורת נוגלים, הלכו והוסיפו, הוא הלך ונהיה מכשיר בידי דרשנים נודדים, או דרשנים בכלל, שהלכו והרחיבו את זה עקב בצד הגודל, אחד מהם פרופסור אוהבון הזכיר כיוון שהוא נתפס, אבל יש גם אחרים שנזכירים באותו שם, ויכול להיות שהתוספות הן ז'אנריות, כי אחד מהתוספות שאני מכיר נקרא לחם שכחה, לקט שכחה ופאה, קרוב מאוד לשם שאתה הזכרת, הוא משרת לדרשנים שהופכים להיות בורים יותר ויותר ונזכקים לספרי עזר, והוא פשוט משרת, אתה רוצה לדבר על גאולה, הנה יש לך בילדות חדש את כל הרצף, וכל אחד מוסיף בדרכו. השיא הוא שבטקסט אחד, האחרון שאני מכיר, הוא הופך להיות אנציקלופדיה ליהדות של דרשן יהודי מזרח אירופאי מאופטו, שמגיע ליהודי חצר שסוחר אותו להיות מורה לתלמידה, והם מבקשים ממנו ספר ביהדות. אז הוא הופך את הילדות החדש הזה לספר שאותו הוא מעביר לתלמידיו בני יהודי החצר, כדי שידעו א' ב' ביהדות. יופי. אבל שוב תודה לפרופסור אלבומן על ההערה. דני? הערה פולקלוריסטית קטנה. אני אמנם לא זכיתי לפגוש את גינסבורג ב-JTS, אבל הייתי שם כשהיו חכמים נוספים. דני, יותר בקור. נוסף. מה אתה נוסף? אין אל זה. אני מדבר בקור שיש לי, אז... ג'ים יחזור ויסכם את מה שהוא אמר. השל, זכרונו לברכה, סיפר לי שהוא נזרק מן ההיברו יוניון קולג' מפני שהוא כפר בתורה מסיני ומפני שהוא רצה להניח תפילין בבית הכנסת. השל, שהשל נזרק. השל, זכרונו את זה על עצמך. כן, כן, כן. אז ממש יש לנו פה עניין פולקלוריסטי. רק עוד דבר אחד, הערה קצרה, שכדאי גם להכניס לדיון הרחב הזה את השם של יצחק היינמן, שאומנם לא עשה ילקוט או משהו, אבל התיאוריה שלו, תורתו, לגבי האגדות והקשר לכל התורה של גנדולף, של שטפן גיאורגה, הוא גם כן מאוד מאוד חשוב במכלול כל הסיפור. עוד מהדוברים? מה? לא ראיתי, איפה? בבקשה, סליחה, אדיר. רק רציתי להוסיף שב-Jewish Legends, East and West, גינסבורג מדבר על איזושהי אוטופיה שבו הדמיון של ההמונים והסכולסטיקה של החכמים מתמזגים יחד. וזה בדיוק מה שהוא עושה ב-The Legends of the Jews, כאילו בעירוב שבין הטקסט לבין ההערות. עוד, אז רק שתי מילים של סיכום, ברם זכור אותו איש לטוב, ולוי גינסבורג שמו, שבאמת העמיד בכל פינות היהדות, אבל לנו מחבבי אגדה, הוא התחיל לנו אוצר עדי עד, ואני מברך לגמרי, ובזה אני חוזר על משהו שג'ים אמר, שסוף סוף החוכמה המפוארת הזאת של אגדות היהודים, גם אני מקווה, יזכה לכלי המפואר, ולדעתי זה מה שמנע עד עכשיו, וברגע שזה יוצא כמו שצריך, 100 השנים הבאות מובטחות. יום טוב.